Audio jungle. Audio jungle. טיפול יום אינטנסיבי בקהילה הוא טיפול בעצם שמחליף את הצורך באשפוז. הוא נועד לאנשים שמצבם לא מספיק טוב והם ממש מתקשים לתפקד עד למצב שהם לא מצליחים לתפקד בעבודה. ואז הם גם צריכים טיפול אינטנסיבי ומהיר ומרוכז כמה שיותר כדי לחזור לעצמם וגם המשפחה צריכה ללמוד מה לעשות. טיפול היום האינטנסיבי בקהילה, אשפוז יום, מחלקת יום, בעצם נותן את המענה הזה. גם המשפחה מגיעה, ההורים, האחים, בני הזוג, כדי ללמוד מה לעשות. גם האנשים עצמם מגיעים במשך כל הבוקר לקבל טיפול, גם פרטני וגם קבוצתי וגם התעמלות וגם תזונה, בעצם כדי לרכז את הכל, לרכז את הטיפול מאוד אינטנסיבי, כדי לאפשר לבן אדם לחזור כמה שיותר מהר לעצמו, שהמשאלה גם שלו וגם של בני המשפחה זה בעצם לחזור כמה שיותר מהר לתפקוד ולהרגשה יותר טובה.